בקיצור, אמרתי להם שזה כבר חודשים שאנחנו שומעים את המושג נצר ישראל. ומה זה נצר ישראל? אז יש את השיטה של הכוזרי שנצר ישראל במשחקי קלפים שנקרא מלחמה. זה הג'וקר שאנחנו מקבלים בהתחלת המשחק, ואם כן, אף אחד לא יכול לנצח אותך, ואתה עולה לבטח, אולי באשליה, אבל לבטח. ולפי המהר"ל מפראג זה כבר משהו אחר. עכשיו המהר"ל כתב ספר שנקרא נצר ישראל, ששם הוא לא מסביר מה זה. הוא מסביר את זה בספר אחר שנקרא אור חדש, במהדורה הקלאסית דף קל"ג, והוא אומר את שלושת המשפטים האלה. אני אומר אותם בפעם ראשונה, אחר כך אני אסביר. ישראל יש להם קיום מצד עצמם. ישראל יש להם סוף קיום מצד עצמם, וסוף קיומם מצד עצמם הוא עצם קיומם מצד השם. אני אפרט. ישראל יש להם קיום מצד עצמם, זאת אומרת, מאז שהקדוש ברוך הוא נתן להם את התורה והמצוות, הם יכולים לקיים את עצמם ולקיים את העולם. משפט שני, ישראל יש להם סוף קיום מצד עצמם, זאת אומרת, הוא נתן לנו חירות כזאת על גבול השיגעון אלוקי, שאנחנו יכולים להוביל את עצמנו ככלל על סף ההתאבדות הכללית, או התהום הרבה, והוא לא מונע מאיתנו, וזה שונה לגמרי מהנהגת המדבר. עכשיו מסביר הרב לוריה, הנהגת המדבר, לאף אחד אין לו חירות, ואף אחד לא יכול לסלול את המסלול האישי הפרטי שלו, הקדוש ברוך הוא מונע ממנו מיד. וברגע שהם נכנסים בארץ ישראל עם יהושע, אז הוא מעלים את עצמו. אז הדוגמה לכך זה בעצם שאין, אחרי חודש אין יותר מן ואין יותר באר, ואז בעצם הוא נותן לנו לעשות לפי ההחלטות שלנו ולפי החירות שלנו. והוא לא מונע מאיתנו להוביל אותנו למבוי סתום, אם לא להתאבדות כללית. וזה החירות שהוא נתן. ישראל יש להם סוף קיום מצד עצמם. ואמרתי להם שלדעתי מה שקרה בשנה שעברה עם כל ההפגנות לכאן ולכאן, והסברתי להם שלא היה שום שנאת חינם שם. בגלל כל אחד, כל גוף וכל פלג, יש לו מטען שלם של טענות נגד השני. שום דבר לא בחינם. ומה שקרה ביום הכיפורים, שזה אולי האסון הכי גדול, במובן שפעם בהיסטוריה יהודים לא מנעו מיהודים לעשות יום הכיפורים. וזה לא אמרתי להם עכשיו, מה שאני אומר, וכלפי שמיה הדבר הזה לא יכול להישאר להשאיר את הקדוש ברוך הוא באדישות כזאת או אחרת. ואז כשזה יתמשך לא בשבת השחורה, זה כינוי לא נכון, שזה יתמשך עד שמחת תורה, אז כל הדבר הזה בסופו של דבר לאט לאט בטל יריתי של שנה וחגים כאלה, כיפור, שמחת תורה וכו', אז ישראל הביא את עצמם על ידי בעצם התאבדות עצמית, וסוף קיומם מצד עצמם. עכשיו, סוף קיומם מצד עצמם זה עצם קיומם מצד השם. זאת אומרת שכשישראל בעצם הם מביאים את עצמם מול התהום הרבה הזה, אז הקדוש ברוך הוא פורס רשת ביטחון, והוא מציל אותם בשבילו, לא בשביל ישראל, בשבילו. בגלל כשטרם בריאת העולם, הוא ברא את העולם בשביל ישראל, הוא לא רוצה להגיע שוב למקום הזה, מבחינתו שהוא יאמר שבעצם מה שהאימור שהוא עשה עם הבריאה והנברא וישראל היה אימור שווא, כמו שזה קרה בדור המבול כמעט, וינחם השם כי עשה את האדם על פני האדמה והתייצב על ליבו. הוא לא רוצה להגיע לדבר הזה, ואז הוא לא מציל אותם בעבורם, הוא מציל אותם בעבורו. ואז אמרתי להם שבעצם בדיוק למקום הזה הגענו, אבל מה המשמעות פה? שנצר ישראל לפי המהר"ל, פירושו של דבר, כשאנחנו גומרים את עצמנו בעצמנו, אז בעצם הוא מציל אותנו בעבורו. וזה מה שמתחיל לקרות כבר, זאת אומרת, מאז המלחמה זה מה שהוא עושה, וזה שינוי דרסטי מה שהיה בעצם במדבר, שבמדבר השם ילחם לכם במקומכם, ופה זה השם ילחם לכם איתכם. כדוגמה מה שאנחנו רואים בתפילה, ענה השם הושיע נא, ענה השם הצליחה נא, ענה השם הושיע נא,
פירושו של דבר, תציל אותנו. אנא השם מצליחנה, בוא תשתתף איתנו, וששנינו אנחנו נהיה להצלחה. עכשיו אמרתי לה ששמעתי אותה בטלוויזיה, ואמרתי לה שיש לה שופר, שאנשים מסוגלים ומקשיבים לה. אז היא לא יכולה לרדת מזה, זאת אומרת, בסופו של דבר זאת האחריות שיש לה, ואחד משניים. או בעצם היא לוקחת את הדבר הזה קדימה בעבור העם, ומדברת איפה שהיא יכולה לדבר, איפה שיהיו מוכנים לקבל אותה לדבר, או שבעצם היא נשארת עם הנוסטלגיה וההסתכלות לאחור, והסברתי לה שבעצם הדמות היחידה שמסתכלת לאחור בנוסטלגיה בתנ"ך, זאת אשתו של לוט, שהיא מסתכלת על סודום בנוסטלגיה, היא כביכול נצחית, אבל ניצב של מלח, והדבר הזה יגמור אותם. וכדי לסיים, הסברתי להם שבעצם בגמרא כשמדברים על שמצאו פח של שמן עם החותמת של הכהן גדול, אנחנו מדברים פה על האקט השני. מה זאת אומרת האקט השני? יש איזה כהן גדול שראה שעולם היהודי הולך לטמיון, שעולם היהודי הולך להימחק, והוא חשב ממה אם ירצה שם יוכל להיות תקומה לעם ישראל. בסייעתא דשמיא שמישהו ימצא את הפער השמן הזה. אז השאלה שהם צריכים לשאול את עצמם זה בעצם ממה הם יכולים להביא תקומה לעם ישראל ממצבם. ואם הם לא עושים את זה עכשיו, כל עוד שזה במרכאות כפולות חם, אז זה יהיה כמו עוגה סופלי שבורפ, הוא נכנס בפנים והעוגה נגמרה. ופלוס מינוס זה מה שהסברתי להם.